עוגיות שלי, שקדים חמוציות וזירי פשטן. וזה מה שאנחנו צריכים. חצי חבילת מרגרינה שמרית, בצע, קילו קמח לבן, סילן, סוכר לבן או חום, זירי פשטן וחמוציות. ומתחילים. שני חופנים של חמוציות לתוך קערה, ממלאים מים ומכניסים למיקרו למשך 2 דקות. ולמה? העוגיות האלו אפויות הן יבשות והחמוציות פשוט יישרפו ויהפכו להיות כמו חצץ. ולבלנדר אני מכניס כ-200 גרם שקדים. ואני גורס אותם עד שהם הופכים לגרגירים. שנרגיש את הנוכחות שלהם בעוגיה. וככה זה ייראה. עכשיו ניגשים למיקסר. אני שופך פנימה את השמרית המומסת ומוסיף את הביצה. הצליל במיקסר, פא דיאז. ועכשיו מוסיף את זירי הפשטן. מסובב את המיקסר במהירות שיתערבב המיקס הזה של הביצה והשמרית. מתחיל להוסיף את הקמח. סוכר אני מוסיף ככוס וחצי. לבן או חום, איך שאנחנו רוצים. כפית שטוחה של אבקת אפייה. העוגיות האלה הן עוגיות שטוחות וקשות. אני לא רוצה שהן יתפחו יותר מדי. עכשיו את החמוציות. שימו לב איך המיקסר מתאמץ. ואת הסילן, שליש צנצנת. מספיק. ומוסיף גם צבע יפה לעוגיה. ועוד פעם המיקסר מתעייף קצת. ואני מעביר לסיבובים גבוהים יותר שהבצק יתערבב. ולבסוף אני מוסיף את השקדים. בינתיים שהמיקסר עובד, אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בתחתית. עכשיו מתחיל האקשן האמיתי. אני לוקח כמות קצת גדולה יותר מעיגול של פלאפל, מעגל אותו במרחקים, כדי שאני אוכל למאוך את העוגיות אחר כך לפיתות קטנות. ממשיכים. את התנור אני מעלה ל-180 מעלות ל-35 דקות, כי התנור קר. אבל עם תנור חם, 180 מעלות, בין 20 ל-22-3 דקות. העוגיות יבשות ואפשר לאחסן אותן לחודש ללא שום בעיה.
וואלה, קיבלתי תיאבון. היות ואני אוהב למחזר פלסטיק, אני לוקח את המחלים של האוגיות הפשוטות האלו, מוריד את הפתקאות מהם. ברגע שהתחתית שטוחה, ניתן לחסן המון אוגיות לתוך המחל הזה. ואחרי שהתקררו, איחסון. צריך גם לטום, לא? ברכותיי לשף! זה אני. תודה על הצפייה ונתראה בסרטון הבא. המרשם בתחתית.